אני אוהבת את השאלות, את סוג השאלות שאנחנו שואלים. למה המוח שלנו מפחד? איך הוא מפסיק לפחד? איך ההתנהגות שלנו משפעת מתהליכים שקורים בתוך המוח? אני מנסה להבין איך המוח שולט בתנועה, במוח אדם, בחיות אחרות, למשל, איך השליטה בזרוע התמנון. מה אני רואה בחלומי? יהיה רובוט שיסייע לזקן, והוא לא רק יזכיר לו לעשות משהו, אלא הייתי רוצה שיהיה איזשהו רובוט שיוכל לעשות איזשהו מכלול. הנושא הכללי שמתעסקים בו במעבדה זה באמת להבין את השונות שהיא לא תמונה ב-DNA. כלומר, למה תאים שיש להם את אותו DNA, אותה גנטיקה, מתנהגים שונה? למה חיידקים שהם גנטית זהים יכולים להגיב מאוד שונה לאנטיביוטיקה? ונושא אחר, איך יכול להיות שיש שני תאים שהם שניהם סרטניים, ושניהם ה-DNA שלהם זה, אחד ימות תחת טיפול תרופתי אנטי-סרטני, והשני ישרוד ועלול לפתח מחדש את מחלת הסרטן. והיום אני עובדת על מערכת שהיא מערכת הגנה למסוקים ומטוסים מטילי כתף. חשוב לי וגם לצוות שלי להיות המובילים בתחום, סוג של תחושת שליחות כזאת של לתת למדינה שלנו את המערכות שהיא זקוקה להם בשביל להגביר את העוצמה שלה ואת החוסן שלה. תחום המחקר שלי הוא אימות של מערכות, איך לוודא שמערכת עושה מה שהיא צריכה, שאין בה באגים. יש לא מעט באגים שיכול להיות שהמחקר הזה חסך. אחד הספרים שמאוד השפיעו על הקריירה שלי ועל מהלך החיים שלי זה הספר הזה של מדאם מארי קורי, שקיבלתי אותו כשהייתי בת 10 כמעט, מתנת קריסמס מההורים שלי. הייתי מתעוררת מאוד מוקדם בבוקר, הוא היה מתחת לכרית שלי, והייתי קוראת אותו, והוא ליווה אותי לכמה שנים בילדות. בהחלט יש מחיר אקדמי, אני בטוחה שאם לא היו לי ילדים, אז הייתה תפוקה שלי בעבודה, הייתה עולה אפילו פי שתיים או יותר. אבל זה מחיר שאני משלמת בשמחה ואני לגמרי שלמה איתה. אני חושבת שאנשים הצעירות בימינו קצת give up, ולא כל כך ברור לי למה. כשאני רואה את מספר הסטודנטיות הוא עולה ועולה, אבל אחר כך כשצריכים לעבור לשלבים יותר מתקדמים בקריירה, יש הרבה נשים שעוזבות את המחקר המדעי פרופר והולכות לעבודות אחרות. הייתי כן רוצה שנשים צעירות כן ייתנו ביטוי לסקרנות שלהם, להתעניינות שלהם. מצד שני, היו אי אלו מקרים שהערות שנאמרו כלאחר יד די היו משונות לי ופגעו לי אפילו. כמו הרי אחת שאמרה שבתחום שלנו, היוקרה של התחום מתחילה לרדת כי מספר הנשים עולה. מלכתחילה אין המון נשים בתחומים הטכנולוגיים האלה. זה דורש הרבה תמיכה מהבית, וזה צריך באמת לבוא ממקום של הרבה רצון להיות בתפקידים הללו. זה לא שמישהו מכשיל, זה לא שמישהו לא מעודד, אבל אני חושבת שהרבה נשים עוצרות עצמן ומשדרות שהן לא רוצות לקחת על עצמן יותר אחריות ממה שיש להן. ברגע שאני החלטתי שאני רוצה לשבור הרבה מחסומים ולצאת מתוך המסגרת שנקבעה לי על ידי החברה ועל ידי המסורת, ההחלטה הזאת גרמה לי לרצות להמשיך ולהוכיח שאני מסוגלת להיות חוקרת מצוינת, שאני מסוגלת להיות מרצה טובה ושאני מסוגלת לנהל את המעבדה שלי. אוקיי, אז יש לי כבר גם את הניתוח באקסל. נראה אם אני אוכל לתקן. נקודת המפתח זה חלוקת התפקידים במשפחה. ולמזלי אני במשפחה שבה זה מאוזן לחלוטין. אז הכל פשוט וסימטרי. אחר כך יש מכשולים טכניים שצריך לעזור ביציאה לפוסט-דוק, בלגיטימציה לעשות דברים לאט, עזרה במשפחתונים במקומות העבודה וכו'. אמצעים שאפשרו לי להתמודד עם הקשיים שעלו בהיותי מדענית וגם עם
קושי אולי להתמודד כאישה, מצד אחד המוטיבציה והעקשנות, מצד שני ההתלהבות הגדולה והסקרנות לחקור דברים חדשים. צריכים קודם כל להיות מאוד ממוקדים, וכדאי שתוותר על דברים שלא כל כך אתה אוהב לעשות. כשאין לי זמן, עכשיו כשהילדים הקטנים, אז אני קונה אוכל. אני חייב להגיד לכם שהאוכל שלי יותר טעים, אבל בסדר, אז אתה צריך לוותר על משהו. כשאתה צריך לעשות משימות, לעשות אותם. וכשאתה צריך לטפל בילדים, אז תטפל בהם. ואתם צריכים לעשות כמיטב יכולתך, ולצפות שמיטב יכולתך יהיה מספיק. נתקלתי בהרבה התלבטויות. אני חושבת, הדרך המדעית היא מפותלת ולא תמיד אפשר לנבא אותה. למרות הרבה מאוד עצות לכיוון זה או לכיוון אחר, בכל שלב אני בחרתי מה הכי מושך אותי לעשות, מה הכי מעניין אותי לעשות, אפילו אם אמרו לי בפירוש שמבחינה אקדמית, מבחינה קידום, זה לא חכם. שאני מרגישה שעשיתי צעד חשוב ופתרתי משהו שאני עובדת עליו כבר הרבה זמן, בדרך כלל אני עוצרת, בדרך כלל זה פשוט מפחד שאני אמצא באג. אז אני מחכה שיהיה לי עכשיו שעתיים ליהנות עם הרגשה הטובה שהצלחתי לפתור, ולפעמים היא גם נמשכת הרבה זמן. להשתלמות הפוסט-דוקטורט, אני נסעתי רק כמה שנים אחרי הדוקטורט, כי בעצם חיכיתי לבן זוגי. הקריירה שלו הייתה מאוד קשורה לארץ, אז בסופו של דבר נסעתי לבד עם הילדים לארצות הברית לעשות פוסט-דוקטורט. וכמובן שמבחינה מדעית זאת הייתה תקופה מדהימה, מבחינה אישית הייתה תקופה מאוד מאוד קשה. שני הצדדים משלמים איזשהו מחיר. לנסיעות לחו"ל יש חשיבות מקצועית, מכיוון שבמשך השנה אני כמעט ולא נוסעת להיפגש לא רק עם חוקרים שבמקום שאליו אני נוסעת, אלא לעשות גם קפיצות קטנות בתוך ארצות הברית. לילדים זה מאוד כיף. זה טיולים כל סוף שבוע ארוך, אנחנו כל הציוד קמפינג נוסע איתנו. זה מאוד מגבש את המשפחה. הם יודעים אנגלית, זו מתנה מאוד יפה לתת לילדים, והם נחשפים לצורות חיים אחרות. המוטו שלי לחיים זה דבקות במטרה תוך שמירה על רוח טובה. העיקר הבריאות, כמובן, וכשכבר בריאים, אז לעשות דברים כמו שצריך, לא לחפף. לעסוק בדברים שמעניינים ומסקרנים. לא לבעל מכישלונות, יצירתיות, לחשוב מחוץ לקופסה. בלי מגבלות ובלי גבולות, והשמיים הם הגבול הגדול. יש אין ספור אתגרים, והסיפוק האישי הוא עצום. Yeah.